יש בכד? עליו מספר. כד. כד כחול. הכד הכחול ביד. הכד הכחול בכיתה. מה יש בכד הכחול? הדג כחול? הכד יש דג כחול? אוי ויי! הכד הכחול לא ביד. הדג הכחול לא ביד. הדג הכחול ביד. אוי ויי! כואב ביד. כד חדש. הכד הכחול הכד. דינה כותבת דג בכד. הדג הכחול כותב טוב בכיתה. טוב בכד. וטוב בכיתה. And I'm not done yet, okay? Okay. דוב בוכה. עליו מספר. דוב בוכה. כב. מה יש כב? כוך. דוב בוכה. כוך. בינה כוך. Stop it, Phoebe. Okay. כך זה כוכב. הנה כוכב. די, דוב לא בוכה. And I'm not done yet. Adios, amigos. Stop it. Okay, I gotta stop the video. I'm gonna say bye. Say bye in Hebrew because I have to stop the video. Shalom.